מכיר את הציבור הזה. זה מאוד קשה לרב לדבר עם הציבור שלו. תמיד יש חשש שמישהו מבין משהו באופן אחר, מה הכוונה של המכיר. אבל נקווה שבכל זאת אנחנו נגיע עד משהו. יש פה עוד דבר שאני צריך להתנצל, זה נעות כאן. יש פה שני ציבורים, דיברתי לפני דברי צרפתית, חשבתי שאחר כך אני אדבר עברית על אותו נושא, אבל מתברר שיש אנשים משותפים. אם הייתי יודע, הייתי מבין נושא לגמרי שונה, אבל אנחנו נעשה גם את זה בצורה כזאת, ואני מקווה ש... יש עוד עדיקים ממישהו חסר. כמו שאמרתי לחברים שהשתתפו בשיעור הקודם, אני בחרתי איזה נושא שנוגע לנו עוד מעט, זה נושא של פורים. אבל לא נושא של פורים על מנת לדבר על פורים, אלא על מנת לדבר על מה שאנחנו כיהודים צריכים לחשוב. יש אנשים שבשבילם ההלכה זה מה שנגיע לפה. בשביל רב ההלכה זה מה שנגיע לפה. גם זה, אבל זה דרך הזה. קודם כל. מה? להציג את עצמי. אז אספר לכם ככה, אני בא ממשפחת רבנים, אנחנו רבנים בני רבנים לפחות 1,000 שנה. אבות המשפחה הם תלמידי הפוסק הגדול הריף רבי יצחק אלפסי, והיינו תלמידים שלו בדרום ספרד. כשהוא ברח מאלג'יריה הוא הגיע לדרום ספרד, הוא נאלץ לברוח מאלג'יריה בגלל מלשינות. לא מלשינות של גוי, מלשינות של יהודים. עכשיו, הוא מגיע לשם, אז אנחנו למדנו את לו, וכאני במאה ה-13, לפני כל מה שנקרא אינקוויזיציות, המשפחה, הוא חלק מהמשפחה, הוא עבר למרוקו ממול. כפי שאמרתי פה, מדברים על אינקוויזיציה אחת. יש אינקוויזיציה כל שני וחמישי בספרד. לא אחת. אז המשפחה התיישבה בעיר אחת במרוקו, והסבא שלי גדל ביחד במשפחת אבכסרה והיה חברותא של בבא סאלי. בסדר? בגיל עדיין צעיר הוא עוזב את מרוקו בגלל שלא היה, הוא לא מצא, הוא אומר שני תמרים לאכול ליום. אז הוא עבר לאלג'יריה שהייתה קצת יותר עשירה, שם הוא היה יכול לאכול משהו. לא על תקן רב, אחר כך מינו אותו כרב. הוא עבר לשם. דרך אגב, שתכירו את זה כדי שיהודים יספרו סיפורים שלי. אתם יודעים, כל היהודים הם חיו תמיד בתנאי אידיאליים ביותר, בכל מקום. בסיביר, בעיראק, בתימן, במרוקו, כולם חיו רק גן עדן. היו כמה עשרות מיליוני הרוגים, אבל הם חיו טוב. סליחה על הציניות שלי. בסדר? לתת לכם להמחיש את זה. הסבא מוצא את עצמו שם בריא של משפחת המחסרה. כמה שנים לפני כן, האח של בבא סאלי, שהיה סמכות העליונה במקומות האלו, סמכות התורנית העליונה, יום אחד מחליטים הערבים לבצע פוגרום בקהילה של הפוג. אני לא יודע אם ידוע לכם, אבל אסור ליהודי להחזיק נשק בארץ מוסלמית. זה אסור על פי הקוראן. יהודי שמחזיק נשק הוא בן מוות. עכשיו, מה יכולים לעשות יהודים כאשר הם מאוימים? נבוא לבית הכנסת להתפלל. הפוגרום מתוכנן שבת. ככה לא צריך לדוף אחר היהודים בבית הכנסת. והציבור מתפלל שהקדוש ברוך הוא יעשה נס. באמצע התפילה נכנסים 4-5 גברתנים כאלו מצוידים בנשק מכף רגלם עד קודקודם. הקהילה חשבה זה הסוף, במקום זה הם צועדים ישר אל הרב. לוקחים אותו, קושרים אותו לפה של תותח ויורים. הסבא מוצא את עצמו מעט זמן אחרי זה שוב פעם מצור סביב המלאך הגטו היהודי. יש יהודי מבוגר בן 80 פלוס שמת, הגבייה זרוקה ברחוב, מה לעשות? להשאיר סכנת טיפוס, לקבור אותו, אין מקום, לצאת הערבים לא נותנים. מה הוא עשה? הוא חיכה 2:00 בבוקר. ב-2:00 בבוקר הוא בן 17.5. ב-2:00 בבוקר לוקח את הגבייה על הגב, עובר את החומה של המלאך,
זוכה לתו מצליח לעבור את קווי הערבים, חופר בידיו את הקבר, קובר את האיש, ואחר כך הוא יהיה יכול לברוח לנפשו, כיוון שהוא כבר מאחורי הקווים העוינים, אומר, אחי בצרה לא עוזבים, חזר פנימה. מי שהציל אותם זה ליגיון הזרים של הצרפתים, הציל אותם. בסדר? אז יש הרבה סיפורים כאלו וסיפורים קשים, אני יכול עוד יותר, הרבה יותר קשים לצפר לכם, אבל זה לא המטה. אני בשנת 67 עם המשפחה, בפעם הראשונה שלנו פה, ואני בשבילי היה ברור, אני פה. לא פה בגלל 67. פה בהזדמנות 67. אנחנו מכירים את ארץ ישראל, פעם אחת התחלתי במקום מסוים, ואמרתי שאדון הרצל איש מאוד יקר ומאוד חשוב, בעל זכויות מכאן עד להודעה חדשה, זה לא הוא שהביא אותי לפה. זה הוא שאפשר לי לבוא לפה. אבל מי שהביא אותי זה התפילה שלנו. כל יום. השיבנו לציון. זה חינו. בסדר? לא באתי למרד את הזכות של דוקטור הרצל. לא קשור. אני אומר, מה מביא אותנו? זה הנקודה המרכזית שלך. אז היה ברור שאני בא לפה, ועליתי אכן 3 שנים אחרי זה, והתקבלתי בפקולטה למתמטיקה בטכניון. אחרי דברים מסובכים, מאוד מאוד קשים ומאוד מסובכים, קבלת פנים על הפנים. אני סיפרתי לחברים שלכם לפני כן איך התקבלתי לטכניון, כדי שזו הייתה פעם ראשונה שאני מלמד בארץ. נכנסתי לקבוצה של סטודנטים לחשמל. היו גם 45 סטודנטים, באתי עם חליפה אפורה בהירה, לא שחור כזה שנקרא חרדים, מפחיד לאנשים אלו אחרים. לא, אפורה בהירה, ממש. וכובע בהיר והכל. נכנסתי, אמרתי רק את המילה שלום, אמרתי אחריי. אתה יודע, פעם ראשונה, אתה מנימוס, ליווה אותי, הציג אותי. 25 סטודנטים לקחו את חפציהם, לא מתמילה אחת חוץ משלום, לקחו את חפציהם יצאו החוצה. אז אחרי זה, כמובן, בסיום השיעור, התלבטתי. אחרי קבלת פנים חמה כל כך, אני צריך לתרוק את הדלת. אבל מה לעשות שאני בן רב ונכד רב? אז המסקנה היא, לא רוצים אותי פה, אני נשאר דווקא. בסדר? וכיוון ששמה לא רצו שיהדות תיכנס בטכניון, כי זה היה מוסד אנטי-דתי קיצוני, אז אמרתי עכשיו, התפקיד שלי להכניס פה יהדות. ועשיתי את זה, כן? עשיתי את זה. זה לא היה פשוט. 43 שנה לא היה יום אחד בלי מאבק. יום אחד בלי מאבק לא היה. כן? פעם אחת אפילו נשיא הטכניון היה אלוף לפידות. מפקד חיל האוויר של הרע, כן? הוא מדלפן יום אחד, הוא אומר לי, תגיד למשגיחים שלך שיהיו קצת יותר קול, הם קשוחים וכמה יורים. אמרתי לו, אני לא יכול. הוא אומר לי, למה אתה לא יכול? כן, הם עובדים אצלך? אמרתי, כי זה לא הם החליטו, זה אני אמרתי להם לעשות. אבל אתם יודעים שזה כבר מלחמה, נשיא הטכניון. אז היו לי מלחמה כאלו, פעמיים, 3 בשבוע. בסדר? אבל עכשיו ברוך השם, בבית הכנסת של הטכניון אין מקום בעמידה, ויש מסלול שהקמתי של לימודי רבנות במקביל ללימודי הנדסה. בסדר? זה הכל. כדי להרגיל את הטכניון, הקמתי ישיבת הסדר במרחק של 10 דקות הליכה מהטכניון. מה לעשות שאני ככה בנוי, רוצה להרגיז את היהודים כאן? טוב, עכשיו בלי בדיחה נשוב לנושא שלנו. אנחנו חוגגים יום, שכחתי לציין, אז אני לימדתי מתמטיקה, 10 שנים אחרי זה, יש רב שדווקא אני הבאתי אותו לטכניון, שהוא איש המשפט ביחד עם הרב ציודה בן של הרקוק. ויום אחד הוא בא, הוא אומר לי, אני הגשתי התפטרותי.
אז אמרתי לו, איך אתה עושה את זה? אני לא רציתי שהמקום הזה יישאר בישות מתאימה, מה אתה מתפטר ככה? ואתה לא דואג בהמשך, הוא אומר, מי אמר שלא דאגתי? אמרתי, טוב, דאגת, אי אפשר לדעת מי המועמד, אמר, הגשתי מועמדותך. אמרתי, מועמד? אני לא רוצה. לא רוצה להיות רב, אבא היה רב, סבא היה רב, אני יודע מה זה, אני לא רוצה צורות. לא רוצה להיות רב. בסוף התמניתי, מה לעשות? גם אבא לא רוצה, הוא רצה, גם הסבא אותו דבר. אתם מכירים את הבדיחה של הכהן בארצות הברית שם, שהיה יהודי מתבולל, הוא בא לראות איזה תלמיד חכם רציני שם בברוקלין, אומר לו, הרב, אני מוכן לחזור בתשובה בתנאי אחד, שתמנה אותי כהן. הלך אצל חכם שני, אותה שאלה, אותה תשובה, שלישי, אותו דבר, עד שמגיע למישהו בפולפן. אומר לו, תגיד לי, בסדר, אתה רוצה ככה לעזור בתשובה אם אני ממנה כהן? אין בעיה, אני אמנה אותך כהן, בסדר? אבל אתה חוזר בתשובה, אתה מבטיח לי. אמר לו, עכשיו יש לי שאלה, למה אתה רוצה להיות כהן? ומה זאת אומרת, האבא שלי כהן, הסבא שלי כהן. טוב, עכשיו לעניין. יש לנו איזה חג מאוד מיוחד, עם ישראל ניצל בסכנת איום שמידה טוטאלית בפורים, או פורים, כוונה בשושן, ובניסי ניסים הקדוש ברוך הוא מציל אותנו בצורה לגמרי בלתי צפויה, והנה אנחנו לא עושים את המינימום שמתבקש לעשות, להגיד תודה לשם כמו שצריך. למה הכוונה? אנחנו אומרים הלל בפורים. לא אומרים הלל. למה? יש כל פעם שהקדוש ברוך הוא עושה לנו נס, אנחנו אומרים הלל. והנה ברוך היחיד, ועוד של גאולה ושל ישועה, אין המלך. מה הדבר הזה בא ללמד אותנו? אז יש פה מאמר של התלמוד, מי שרגיל לתלמוד בסדר, מי שפחות רגיל, מי השאלה שישאל לי. שכפלתי פה מהתלמוד, מסכת רגיל. התלמוד מספר ככה, תנו רבנן, שנו רבותינו, 48 נביאים ו7 נביאות נתנבאו להם לישראל, ולא פיחתו ולא הותירו על מה שכתוב בתורה, חוץ ממקרא מגילה. נדייק יותר, נבין את הדברים. 48 נביאים היו, יש בתנ"ך, 48 נביאים, גברים מוזכרים בתנ"ך, בסדר? ויש 7 נביאות, דבורה ואסתר וכו' וכו', 7 נביאות, 48 ו7. עכשיו, ו7 הנביאות נתנבאו להם לישראל, ולא פיחתו ולא הותירו על מה שכתוב בתורה. אתם שומעים את הביטויים האלו, מאוד מוזרים, לא הוסיפו ולא גרעו מן התורה, חוץ ממקרא מגילה. מקרא מגילה לא גררנו בתורה, אבל הוספנו. חכו שנייה, איפה הוספנו בתורה? איפה הוספנו? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, יותר רצינית. חז"ל אומרים שלא הוסיפו שום דבר הנביאים חוץ ממקרא מגילה. חכו שנייה, מה עם החלוקה? מה עם כל התקנות של החכמים, כל הגזרות של החכמים? לא הוסיפו. איך החכמים אומרים לא הוסיפו כלום? חוץ ממקרא מגילה. לא נכון, פה משהו מוזר. בסדר? עכשיו, אני אפתור את הבעיה הזאת כדי לא לסחוב אותה, כדי שנגיע גם כן למשהו נוסף, כדי שכבר שמע את הכל. דבר ראשון, שימו לב, לא הוסיפו מה? הספר היחיד שהתווסף בתנ"ך, הספר היחיד שהתווסף בתנ"ך זה מקרא מגילה, זה המגילה, מגילת אסתר. הכל נכתב על ידי הנביאים. כל הספרים נכתבו על ידי הנביאים. חוץ ממקרא מגילה. מי כתב את המגילה? אסתר ומרדכי. אז כשחז"ל שואלים להוסיפו, הם לא מתכוונים לכל התקנות, לכל הגזרות, לחנוכה והכל, זה הספר היחיד שהוכנס לתנ"ך. ושלא תואם מה שכתוב בתורה. לא תואם במרכאות, אנחנו נראה, במובן מסוים. עכשיו, בוא נראה מה אומר התלמוד הזה.
עכשיו אנחנו נראה גם בהמשך איך נכתבה מגילה, כי זה יש לו זה השלכות מרחיקות לכם. שואל התלמוד, מה ידרוש? מה הכוונה מה ידרוש? מה, איפה חז"ל מצאו בסיס שמאפשר להם לתקן את המגילה ולהכניס אותה לתוך התורה? הלו, כתוב בתורה בצורה מפורשת, לא תוסיפו ולא תגרעו ממנו. תוסיפו על תורה שיצאה מנביאים, אתם מוסיפים, מאיפה הוסיפו את מקרא מגילה? טוב, תשובה של התלמוד. אמר רבי חייא בר רבינא, אמר רבי יהושע בן קורח. מוסיפים לה, אומה מעבדות לחירות אמרינן שירה, ממיתה לחיים לקודש. מעבדות לחירות, כשיוצאים מעבדות לחירות, אומרים שירה. מתי אמרנו שירה ויציאה מעבדות לחירות? יציאת מצרים, נכון? אז ביציאת מצרים אמר, ממיתה לחיים, בפורים, ניצלנו ממוות, בטוח. בסדר? לא צריך להגיד הלל, קל וחומר, אומרים הלל. בסדר? זה היגיון. היגיון לא כל כך ברור. אנחנו נהיה אחר כך למה לא כל כך ברור. יש יהודים שלא כל כך ברור להם. אבל זה נדבר אחר כך. שואל התלמוד, התלמוד בסדר, אם אתה אומר שבאמת קל וחומר שאנחנו צריכים, אז יש לי שאלה. היא הכי אם ככה. הלל למנימה צריך להגיד את הלל. למה רק את מקרא מגילה? אתם תיקנתם מקרא מגילה, לא תיקנתם הלל. זה השאלה ששאלנו, למה אין הלל בפורים? עכשיו, משיב התלמוד לפי שאין אומרים הלל על נר שבחוץ לארץ. אין אמירת הלל, אפילו הקדוש ברוך הוא עושה נר בחוץ לארץ לא אומרים הלל. למה? התלמוד לא מסביר, הוא מציג את זה כקריטריון ידוע ומפוצל. טוב, בואו נראה את ההמשך. התלמוד כמובן לא יכול לקבל את זה בקלות. יציאת מצרים זה לא היה נס שבחוץ לארץ. היה נס שבחוץ לארץ ואמרנו שירה. התלמוד ישר. פעם אמר תלמיד חכם גדול, אני זוכר את זה, תלמיד חכם גדול, שמישהו שאל שאלה לא מתאימה. הוא אמר לו, תשמע, בתלמוד יש שני סוגי שאלות. יש שאלות אינטליגנטיות, וזה כבר התלמוד שם. ושאלות לא אינטליגנטיות, למה לשאול? עכשיו, אז אומר התלמוד יציאת מצרים בנס שבחוץ לארץ, צריכים לראות שירה, איך אנחנו אומרים שירה? אז זה היה בחוץ לארץ, מה אתה אומר? משיב התלמוד כתנאי. יש לנו מאמר של תנאים שמשיב לזה. עד שלא נכנסו ישראל לארץ, הוכשרו כל הארצות למשה. לפני כניסתנו לארץ, כל נס שמתרחש במקום אחר, אומרים שירה. אבל, משנכנסו ישראל לארץ, לא הוכשרו כל הארצות למשה. אחרי שנכנסנו פה, וכאן אני מנסח בכוונה ככה, הקריטריונים משתנים. לא כולם. יש קריטריונים של הלכה שמשתנים. לא בכיוון הרפורמה. לא בכיוון של רפורמה. בכיוון של אורתודוקסיה עוד יותר. בסדר? אנחנו נצטרך לראות למה ואיך ומה. נראה את ההמשך. חז"ל כידוע בתלמוד מדברים בלשון מאוד תמציתית כזאת, צריך לעקוב. לא רק לקרוא את מה שהם כתבו, אלא עוד יותר לקרוא מה שהם לא כתבו. בסדר? ממשיך, זה היה תירוץ שנתן, אתם יכולים לראות שמה, זה חכם שנתן את התשובה הזאת, איזה תנא. האמת שאנחנו יודעים היום את השם של החכם הזה ממקום אחר, זה רבי יצחק. זה לא חשוב. זה חשוב למען האמת. אחר כך ממשיך התלמוד, יש מקומות ששניים, שלושה מקומות שיש סוגריים, אנחנו נצטרך להתייחס לזה בהמשך. בינתיים נקרא את הכל. רב נחמן בר יצחק, קרייתא זוהי עלילה. רב נחמן בר יצחק הוא אומר, למה לא אומרים הלל? כי הקריאה של המגילה זה כבר הלל. כי מה זה הלל? הודה על השם, על הנס שהוא עשה לנו. אני קורא את המגילה, במגילה אני מספר את הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. אז אני הודיתי לשם. אז הוא אומר, לא צריך. המקרא מגילה זה הלל. טוב. זה דעה שנייה שאנחנו שומעים. ואז בא חכם. וכאן זה מאוד משנה אם לפני כן קוראים רב נחמן בר יצחק או שקוראים רב נחמן. אחר כך אני אסביר לך.
אתם קודם כל להקדים הקדמה למי שלא. התלמוד הוא היה בעבר עד לפני כ-500 שנה, הוא היה תמיד רק בכתב יד. ובכתבי יד לפעמים יש איזה שינוי קצר במילה זו אחרת, בגלל שהסופר קיצר או היה ברור לו משהו ואז הוא לא חשב שזה נכון, לא משנה. זה מקרים. אז לפעמים קורה שבמקום לכתוב רב נחמן ויצחק, כתבו רב נחמן. יש אומרים רב נחמן, מישהו כתב רב נחמן ויצחק. לא משנה כרגע, זה לא משנה, זה כן משנה מאוד, אנחנו נראה אחר כך למה. בינתיים יש חכם שנתן תירוץ שני, אבל מיד תוקף אותו, מתקיף לרבה. רבה תוקף את העמדה השנייה הזאת שהובעה, איך? הוא אומר, בשלמה אתה. אני מבין למה ביציאת מצרים אמרנו הלל. הללו עבדי השם ולא עבדי פרעה. שיצאנו מעול מצרים, הפסקנו להיות עבדי פרעה. אז היינו יכולים לשיר את הפסוק הראשון של להלל שאומר, הללו עבדי השם, הפסקנו להיות עבדי פרעה, התחלנו להיות עבדי השם, זה בסדר. אבל בפורים, מה קרה שם? אומר אלהכה, כאן בנוגע לאירוע של פורים, איך נימה, איך נגיד, הללו עבדי השם? עבדי השם ולא עבדי אחשוורוש? אנחנו עבדי אחשוורוש! יהודי שנמצא בגלות הוא עבד של הגויים. זה עמדת חז"ל. יהודי הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, זה לא מעניין. הוא יכול להיות שר החוץ, ראש ממשלה, הוא יישאר עבד של הגויים. בתפיסה היהודית, ואנחנו נראה למה. להמחיש לכם את זה כדי שלא יהיה קשה לכם רבותיי. כשרוצים לדבר על בן אדם מאוד עשיר בישראל, אומרים עשיר כקורח, נכון? מה זה קשור לקורח? קורח מוכר כמי שעושה מחלוקות. מה הכסף שם? כשעושים מחלוקות בשביל אינטרס וכסף, זה ברור, אתה לא הופך אותו עדיין לעשיר. הוא היה שר האוצר של פרעה. למה אומרים מה שיקר קורא? הוא לקח מעשרות, שישל לכיס. אתם מבינים פה? ומישהו אמר שקורח לא היה עבד במצרים? היה עבד דלוקס. הלאה. בשבילנו עבדות זה לא עבדות עם שלשלות בלבד. יש עבדות הרבה יותר קשה, זה בלי שלשלות. יאללה. אני זוכר שעליתי ארצה דווקא. התחתנתי למחורת בו היפו, בליתי כבר רבנות. זה מקרה חריג בהיסטוריה של מדינת ישראל, זה סיפור אחר. לא משנה. חמי רצה, לא היה איש בעל אמצעים, אז אתה יכול קצת לעזור, הוא הלך לקנות לנו מקרר. לקח אותנו למכר שמוכר מקררים וזה. אז הוא אומר לבעל החנות, תן להם איזה מקרר טוב. אז מה הוא אומר על זה? אני הייתי בהלם, אני בא ממשפחת רבנים. הוא אומר לי, בוא, יש לי מקררים מחוץ לארץ. אתם מבינים יהודי שזה אתה עלה לארץ, אתה בא לשביח לו את חוץ לארץ. זה רק בעל זה יפה. שיבוש המוכיר. אתם יודעים מה ישבתי לו? הייתי צריר, אבל ישבתי לו. אמרתי לו, אדוני, לא ביקשתי ממך מקרר מחוץ לארץ. ביקשתי ממך מקרר איכותי. טוב. עכשיו, אומר לו רבה, מה שאמרת, זה לא נכון. הרמדה הנכונה היא שלא אומרים הלל בגלל שאנחנו נשארנו משעובדים לאחשוורוש. ולכן אי אפשר להגיד הלל, אי אפשר להגיד עבדי השם. אנחנו עבדי אחשוורוש. כן? עכשיו, מה השינוי אם זה רב נחמן או רב נחמן בר יצחק? רבותיי, יש פה השלכה הלכתית רצינית, זה לא דיברנו. רב נחמן זה רבו של רבה שמקשיב. רב נחמן בר יצחק זה תלמיד של רבה. אתם מבינים שזה הופך את הכל. אם התלמיד מקשה על הרב, סביר להניח שתהיה הלכה כמו הרב. בשני המקרים, זה משתנה מהרב פה. והרבה פעמים בתלמוד יש סופר שבמקום לכתוב רב נחמן ביצחק כתב רב נחמן. למה? לא כל סופר הוא חייב להיות תלמיד חכם. אבל
מה זה רב נחמן, רב נחמן בר יצחק, מה זה משנה? רב נחמן. הוא מקצר. בסדר? איך אגב, היו לו גם לפעמים סיבות לקצר. אתם יודעים למה? יש פחות קלף, הוא מרוויח יותר. כותב את התלמוד על פחות שטח, אז הוא מרוויח יותר. אז הוא חושב שזה לא חשוב, הוא לא התכוון לרמה, אבל זה כן חשוב. לא משנה. אז אומר, הקטי עבדי אחשוורוש אמן, אנחנו עדיין עבדי אחשוורוש. ואז התלמוד אומר, בין לרבה בין לרב נחמן, והתניא שנכנסו לארץ לא הוכשרו, כל הארצות לא משאירה. אומר התלמוד, חכו שנייה, אתם התחלתם לדון למה לא אומרים הלל. אבל שניכם מסכימים שלא אומרים הלל אלא שבחוץ לארץ. בסדר? למה אתם דנים בכלל? למה אתם דנים על זה? לא, הכל אירוע פורים מתקיים בחוץ לארץ. אז מה אתם דנים בזה? מה משיב התלמוד? הוא אומר, והתניא משנכנסו לארץ לא הוכשרו כל הארצות לא משאירה, כיוון שגלו חזרו לשם. כיוון שחזרנו לגלות, אומר כל העם, אני מדגיש כל העם, הוא הרוב המוחד של העם, אנחנו חזרנו לגלות, חזרנו להיתר הקודם לדעת רבה. לא משאירה גם בגלות. עכשיו שאלה מאוד רצינית. מה ההלכה? בבקשה, תקראו, קודם כל דבר ראשון, כדי שנדע למה יהודי בחוץ לארץ הוא עדיין עבד, במלוא המובן. יש הרבה סיבות, אנחנו מתחילים בסיבה אחת. לכו בבקשה לשורה 32. בשורה 32 קטע ממגילת אסתר. מה כתוב שמה? וישם המלך אחשוורוש, זה פסוקים של המגילה. וישם המלך אחשוורוש מש על הארץ ואיה היה. וכל מעשה תוקפו גבורתו ופרשת גדולת מרדכי, אחרי גידלו המלך, כן, הלו הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. בסדר? וכי כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש. הוא משנה, הוא שני. זה מצד אחד כבוד גדול מאוד. אבל יש משהו אחר, כן? וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. זה הפסוקים הידועים לנו, בזה אנחנו מסיימים את המגילה, כן? אבל ראונה את הפירוש של הגאון מווילנה על זה. מה אומר הגאון מווילנה אחר זה? תסתכל. ודובר שלום לכל זרעו, זאת אומרת שהיה מיטיב עם כל האומות, הוא היה עושה טובה מרדכי לכל הממלכה של אחשוורוש, אבל למה? שלא ינקמו בזרעו אחרי מותו. שלא שהגויים לא יתנקמו ביהודים אחרי שהוא מת. אחרי שימות. אתם מבינים כבר איך הגאון מווילנה מסביר את הדברים? יהודי גם שליט שמה הוא בסכנה. עם ישראל עדיין בסכנה. למי שלא מבין את זה, אני מחזיר אותו לתורה. כשאחי יוסף באים למצרים, כן? יוסף מזמין אותם לאכול. כמה שולחנות עורכים? שלושה. אחד ליוסף, וכל החברים שלו, והשני, לאחי יוסף, והשלישי למצרים. למה? אתם יודעים למה? התורה מסבירה. כי תועבה היא למצרים לאכול לחם עם איש עברי. זה היה תועבה למצרים לאכול עם יהודי. זה מזכיר לכם משהו מלפני, מהמלחמה האחרונה? יהודי לא יכול להיכנס לעיר גרמנית, הוא לא יכול להסתכל בשום דבר וכולי. אותו סיפור. אתם רואים שלא השתנו הדברים. בסדר? אז אומר הגאון מווילנה, מרדכי היה צריך שמה להיזהר איך לפעול על מנת שזה לא יחזור נגד היהודים אחר כך. למי שלא יודע, לפני שנה, שנתיים, כאשר בטהרן האשימו אותנו שאנחנו רוצים לפרק את אל-אקצא, כן? היו הפגנות של סטודנטים בטהרן, ואמרו שאם אנחנו פוגרים וממשיכים לפקוע באל-אקצא, לא פגענו כלום, אבל לא משנה. אם אנחנו ממשיכים, הם הורסים את הקבר של מרדכי ואסתר.
2500 שנה חלפו, זה לא השתנו הדברים. אתם רואים שיש מקום לנקמה. היום יש מאמר שעל הקבר של מרדכי ואסתר הולכים להקים שם משהו באיראן. לא שמעתי? רוצים להקים משהו עכשיו. הולכים להקים. על הקבר של מרדכי ואסתר. על הקבר של המקום להקים משהו לא שמעתי. כל סוליה פלסטינים. הם ייתנו, אני לא יודע. הם ייתנו. בסדר? עכשיו, מכל מקום אין לנו מה לעשות שם. אבל למה ללכת רחוק? הרחוק גדול. הקבר של יוסף לא חיללו אותו. כן. לא הבנתי. למה ללכת רחוק? הקבר של יוסף לא חיללו אותו. נכון. אבל אתה שואל אותי או אתה שואל את ילידי הארץ? מחזק את מה שאתה אומר. הבנתי. בסדר? עכשיו, אני באופן אישי יש כמה מקומות שאני לא נכנס אליו. אפילו של עסיס על אני לא נכנס. כי אני לא נכנס למקום שרשמית הבעלות היא לא של יהודים. לא מסכים. אבל זה מותר. ודאי שזה מותר. אני באופן הפגנתי לא עושה את זה. אני לא רוצה, אתה תגיד. אתה תגיד לי אם אני נכנס או לא. הערבי יגיד לי איפה אני נכנס פה בעל. מה זה הסיפור הזה? דרך אגב, יש חברים שהיו בשיעור הקודם. היה ראש הממשלה אצלנו בישיבה, אורח בדיוק לפני שבוע. אז קיבלנו אותו ואמרתי לו שאני, הוא העלה באוניברסיטת בר אילן את הרעיון של שתי מדינות. מדינת ישראל ומדינה פלסטינאית. אמרתי לו שאני מסכים איתו, אבל בתנאי אחד שאני מכניס שינוי קטן. מה השינוי קטן? מדינה ראשונה מדינת ישראל יש לנו, אפשר להרחיב קצת, כלומר זאת. אבל מדינה שנייה, אני רוצה מדינה פלסטינאית. אבל בתנאי אחד שתינתן לעם הפלסטינאי האמיתי, זה אנחנו. ינוס קיסר, כשהפיל את בר כוכבא, הוא זה שכינה אותנו פלסטינאים. אז אמרתי לו, אני רוצה מוכן מדינה פלסטינאית, אבל שתיתן לפלסטינאים אמיתיים, לא למישהו אחר. בסדר, אתה רואה שאין לי דאגה כזאת. בסדר? אני גם לא נכנס בשטח שיש ערבים בלי נשק. אני יליד ארץ ערבית, אני פוגש אותם רק עם נשק. כזה קיצוני, מה לעשות? נשאו לרעניין שלנו. הארץ הזאת היא שלנו, מי זאת אומרת לו? מתי הוא? דרך אגב, לידיעתכם, אם כבר עברתי דברים כאלו, דראו לכם שאין שום פלסטינאי, כפי שהם קוראים לעצמם, שהוא או משפחתו נמצאים בארץ יותר מ-120 שנה. בדוק. בדוק. בצוק איתן, כשצהל היה שם בתוך בצורת רזה, הני יהיה שם, הוא מטלפן, הוא מוקלט, הוא מטלפן למצרים, הוא אומר להם, מה מסרי? אנחנו מצריים. הוא אומר את זה. אז לא נחלו קלות. הלאה. טוב, סטינו מהנושא, נשוב לעניין שלנו, אבל קצת קשור. עכשיו, דרך אגב, למי שלא יודע, בזמן אחשוורוש יש מושל פרסי פה בארץ ישראל. אתם יודעים מזה? הבן של המן. הוא היה מושל. אחד הבנים, הוא אולי אפילו יותר מאחד. בסדר? עכשיו, תסתכלו משהו, שלא למדנו לפניכם, מאוד חשוב. בתלמוד הירושלמי, לא תלמוד בבלי, יש משהו מאוד חשוב שמוזכר בהקשר למגילה, איך נולדה בכלל כל המגילה. ראו נה מה אומר הירושלמי שורה ברב. רבי ירמיה בשם שמואל ברב יצחק. מה עשו מרדכי ואסתר? כתבו איגרת ושלחו לרבותיהם. ושכן אמרו להם, מקבלים אתם עליכם שני ימים אלו בכל שנה? אמרו להם לא. כשהתרחש הנס, מרדכי ואסתר רצו לקבוע פורים ושושן פורים, שני ימים טובים. אבל הם לא יכולים, הם לא סמכות תורנית, הסמכות תורנית זה הסנהדרין, הנביאים, כל מי שהיה שם. אז הם כתבו להם, תקבעו את שני הימים האלו. החכמים אמרו, לא, לא רוצים. למה? והוא נתן את ההסבר. דיינו הצרות הבאות עלינו, אלא שאתם רוצים להוסיף עלינו עוד צרתו של המן.
לא מספיק כל מה שאנחנו חוטפים ונחטוב ואתם רוצים להוסיף? מה להוסיף? מה זה מוסיף? צרתו של המן, כן? מהי הצרתו של המן? רבותיי, באותם הימים, בשני הימים האלו, היהודים הלכו אלפי, נקמו באויבים שלהם. ויש שם אלפי הרוגים, נכון? הולכים עם ישראל לעשות חגיגה, זה יכול להיגמר בפוגרום. זה מה שאומרים חזר. אתם רוצים שנתחיל לעשות חגיגה, אולי זה ייגמר בפוגרום. אצל הגויים. אז לכן לא רצו חכמים. חזרו וכתבו להם איגרת שנייה. מה עשו מרדכי ואסתר? כותבים איגרת שנייה לחכמים. הדאוד הכתיב לקיים עליהם את איגרת הפורים הזאת השנית. מה היה כתוב בה? אמרו להם, אם מדבר זה אתם מתייראים, הרי אני כתובה ומעלה בערכאים. הלו הם כתובים על ספר דברי הימין ממלכי מדי ופרס. מה אסתר ומרדכי משיבים לחכמים כדי להסיר את ההתנגדות שלהם? אומרים, אחשוורוש הוא ביקש שנרשום את כל האירוע הזה. זה כתוב בארכאים, הכוונה בארכיון. הכל רשום כבר. ממה אתם פחדים? אתם פחדים שזה כאן כתוב, לא יעזור שום דבר. אל תנסו להסתיר, לא יעזור. לא יעזור. איזה שנה זו? מה? השנה. לא שמעתי. איזה שנה זו? לפחות השנה הראשונה. מיד בסיום האירוע. לא, לא, אני שואל, איזה שנה זו? 300 לפני הספירה? את מה? האירוע הזה. פורים. האירוע של פורים. האירוע של פורים, יש קצת ויכוחים אצל חכמים. מתי הוא בדיוק התרחש? חלק גדול מרבותינו... לא, חלק גדול מרבותינו והרמב"ן בראש סובר שאירוע של פורים התקיים בראשית בית שני. זאת אומרת, כאשר כבר חלק מהיהודים... עלו, חלק מהיהודים התחילו לעלות. והוא מסביר את זה שדווקא יש אירוע פורים בגלל שהיהודים לא רצו לעלות. למרות שיכלו. איך מביאים יהודים פה? קצת אנטישמיות בברוקלין, קצת בצרפת, קצת בכל מקום, ופתאום יש כרטיסי טיסה. חבל שרק אז הם באים. מה? חבל שרק אז באים, שיש אנטישמיות. נכון, בוודאי, בוודאי. זה העלייה לא טובה. שחבל. חבל שהיא באה בצורה כזאת כמובן. עכשיו, ממשיך התלמוד, אבי שמואל בן נחמן בשם רבי יונתן, 85 זקנים מעין 30 וכמה נביאים מצטערים על הדבר הזה. היה להם קשה. מרדכי ואסתר לוחצים להפוך את זה לימים טובים ולהם קשה. קשה מה? מה שדיברנו עכשיו, להוסיף משהו בתנ"ך. עכשיו, אמרו, כתיב אלה המצוות אשר ציווה השם את משה, אלה המצוות שניצבינו מפי משה, וכך אמר לנו משה, אין נביא אחר עתיד לחדש דבר מעטה, אתם מבקשים שנחדש פה איזה אחד? ימים טובים, משה רבנו לא קבע. עכשיו, מרדכי ואסתר מבקשים לחדש לנו דבר, לא זזו משם, נושאים ונותנים בדבר, הכוונה יתווכחו החכמים ביניהם, מרדכי ואסתר והחכמים, עד שהאיר הקדוש ברוך הוא את עיניהם ומצאו אותה כתוב, כן, בתורה, בנביאים כתובים, אין מצאו סימוכים שמאפשר להוסיף מקרא. ובסוף וככה זה נגמר הביקור, אבל זה לא היה פשוט בהתחלה. להפוך ולפסור ימים טובים חדשים שאינם מנהל. אנחנו לא רפורמים. לא מכניסים ימים טובים חדשים ככה בקלות דעת, צריך שיהיה בסיס, בסיס רציני לזה. יאללה? דרך אגב, איזה יום עם ישראל הוא הוסיף בתקופה האחרונה? יום העצמאות. יום העצמאות? אתם רואים עד עכשיו מה קורה ליום העצמאות? עדיין מחלוקת. יש אנשים שרוצים לחגוג ויש שמתנגדים לחגוג. אתם רואים פה שהבעיות הן לא חדשות. טוב? עכשיו בוא נלך, נסכם, נשוב לנושא הקודם. למה לא אומרים הלל? למה לא אומרים הלל? חז"ל נתנו לנו פה שלושה תירוצים. תירוץ ראשון, בגלל שלא אומרים הלל, הנשק בחוץ לארץ.
תירוץ שני, מקרא מגילה הוא נחשב הלב. תירוץ שלישי, אנחנו עדיין עובדי החשבוש. יהודי יכול להגיד, בסדר, שלושה טעמים, כל אחד, אנחנו יכולים להבין, למה להכריע? כל החכמים הכריעו. תסתכלו בבקשה בעמודה השנייה, שורה 65, ושמה בעל הלכות גדולות מדובר בחכם בשם רבי שמעון קיירה, שחי בסוף המאה השביעית, ראשית המאה השמינית בבבל. מגדולי הפוסקים של כל הדור. אומר, ולאמרינן הלל בפוריה, לא אומרים הלל בפוריה, מה היא טעמה? קריאת הלל והלילה. הנה הוא פסק כמו החכם, רב נחמן או רב נחמן ביצחק, שאומר שקריאה של הלל, זה שקריאת המגדל, זה נקרא נחשב כהלל. זה הוא פסק. לא רק הוא, תסתכלו הרמב״ם, אותו דבר. ולא תקנו הלל בפורים, שקריאת המגילה היא הלל. ויש הרבה הרבה חכמים שכותבים את הדבר הזה. בסדר? אלא מה? יש חכמים שחושבים אחרת. ראונה למטה רבותיי, בבקשה בשורה 103. יש שמה סידור, אחד הסידורים, אולי הסידור הקדום ביותר שיש בידינו, ומהמאה התשירית למניינם. ראשית המאה התשירית למניינם, בא ממרכז תורני עצום שנקרא סורה, כן? ושמע חי באותם הימים חכם גדול שנקרא רב עמרם גאון. רב עמרם גאון קיבל מכתב מיהודי מקהילה בדרום ספרד, שאמרו לו, הרב, יש ויכוחים, מה אומרים בתפילה, איך צריך להתפלל, מה להגיד, מה לא. אולי הרב ישלח לנו מה סידור עם ההלכות, מה שצריך להגיד. וזה נולד ככה סידור של רב עמרם, שהוא הבסיס של רוב של התפילה לרוב קהילות ישראל. בסדר? אבל מה הוא אומר לגבי פורים? בוא נקרא. ואין אומרים הלל בפורים הטעם לפי שאין אומרים הלל על נס שבחוצה לארץ. אתם רואים שהוא חולק על חכמים גדולים. לא מסכים. הוא מקבל את הפסק של רב נחמן. ועכשיו הוא מוסיף משהו מאוד רציני. כמה זמן יש לנו? עוד שעה. רבע שעה זה לא. עוד שעה. אתה עלול להתחייב סקילה מהחברים. חז ושלום. הלאה. תודה רבה לך. עכשיו, ה... לא היו זוכים בזה. עכשיו, ה... בואו נראה מה הוא אומר. יש משהו אחר לפני שנמשיך. לפני שנמשיך. והוא הדבר הבא. קודם כל דבר ראשון. מאיפה באה המחלוקת? למה יש מחלוקת? למה יש חכמים שפסקו כך? ולמה יש חכמים שפסקו כך? בסדר? לא. זה אומרים בפקולטאות למדעי היהדות. או איך אומרים למדעי ההבל ורעות רוח. הבל ומה? ורעות רוח, לא פקולטאות לרוח. בסדר? אני חוקר, אל תדעי. אני חייב להקות. עכשיו, נשוב לעניין שלנו. אין דבר כזה, זה לא ככה. התלמוד מציג עמדות שונות, ויכוחים, דווקא כדי שנכריע. שלא יישאר ככה. שנדע את הוויכוח, שנדע את העמדות השונות ונכריע. הנה כאן הנקודה. למה יש חכמים שפסקו כמו רב נחמן? בבקשה תשובו לטקסט בהתחלה בשורה 14. אמרתי לכם בסוגריים כתוב רב נחמן בר יצחק, נכון? יש כלל בתלמוד, כשיש כמה דורות של חכמים שחולקים, הלכה כמו מי? הדור האחר. בלשון התלמוד, הלכתה כבתראית, הלכה כמו אחרון, נכון? עכשיו, רבי יצחק הראשון, הלכה כאחרון. לא בגלל שהוא יותר גדול, אלא בגלל שהוא שמע את כל הדעות. יש לו כוח שיפוט יותר רחב. עכשיו, התשובה הראשונה באה מתנא, רבי יצחק. התשובה השנייה מרב נחמן או רב נחמן בר יצחק, השלישית של רבה. עכשיו נבין דבר אחד. רב נחמן ורבה אחרי רבי יצחק אין שאלה. אבל הבעיה היא ככה, אם אומרים רב נחמן בר יצחק זה תלמיד של רבה. ורבה הקשה עליו, אז עושים כמו רבה. אבל אם אומרים שזה רב נחמן, רב נחמן זה הרב של רבה, אז היא הלכה כמו רבה. מה זה אומר? שרב עמרם גאון לא גרס רב נחמן בר יצחק, לא קרא, הוא קרא רב נחמן.
ואם הוא קרא רב נחמן, אז יש מחלוקת בין הרב ובין התלמיד. דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים? שומעים את הרב. זה לא במקרה, בסדר? עכשיו, אבל זה הולך הרבה הרבה יותר רחוק משם. הרבה יותר רחוק משם, בסדר? בבקשה תסובבו את הדף. אני משנה קצת. אבל כולם מסכימים שהלכה שלא מן הרב. אבל יש השלכה מרחיקת לכת עצומה. אסביר לך בדיוק מיד מה. לפני הרבה שנים, ביותי עדיין בטכניון, אני לימדתי בטכניון 43 שנה, כן? הייתי 33 שנה הרב של המוסד, לפני כן הייתי במחלקה למתמטיקה בלבש. אבל אחר כך לימדתי כמה. ביותי רב שמה, עכשיו ממשיך תלמיד שלי, לא משנה, אבל דרך אגב, גם מתמטיקה עיקרון. ממשיך שמה לשם. לפני כ-15 שנה אני מקבל בקשה, שאלה, סליחה, מאנשים בטכניון שבנו בפקולטה לאווירונטיקה חללית, שצריכה להישלח ברוסיה על יד בקו שמה. אבל מתי הם יצטרכו להיות שמה? בפורים. והרוסים אסרו להם להיכנס שמה עם מגילה. כל פעם שאני מספר לזה, אתם מופתעים. למה? זה לא שאלה ששואלים עם הרוסים. הרוסים מסוגלים להגיד, מותר לכם להיכנס אפילו בלי ראש. הם מסוגלים, כל דבר. מה? זה כל דבר. מה זה? זה חיות. עכשיו, אז אסרו להם מקרא מגילה. עכשיו תראו את העניין. אם הקריאת ההלל, קריאת המגילה זה כמו הלל, יוצא שבן אדם שנמצא במקום שהוא לא יכול לקרוא את המגילה, או אין לו מגילה, אז מה יעשה? קרא. אבל אם אני אומר שלא אומרים הלל בגלל שהקטיע עבדי החשבנות, אני לא יכול. יש השלכה הלכתית. פתרתי דרך אגב, פתרתי להם את הבעיה באופן אחר, בלי להיכנס לזה. למה באופן אחר? לא בגלל המחלוקת. במחלוקת אין לי שאלה מה הלכה פה. אלא בגלל משהו אחר, יש פסק של הגאונים שאומר את הדבר הבא. בעבר הרחוק היה בארץ ישראל היתר לכמה כפרים שאין להם מספיק מניין והכל, לקרוא את המגילה ביום שני או חמישי שמקדים את פורים. זאת אומרת, והיה 3-4 ימים לפני פורים שאפשר לקרוא. ואז הגאונים אמרו, בן אדם שנמצא בדרך באונייה או משהו כזה, אין לו מגילה או אין לו מלקרוא, הוא יכול בתוך 3 ימים. ושלושה ימים, 4 ימים לפני כן, עדיין היו בארץ, אמרתי להם, לכו לקרוא את המגילה ותסעו. כן? והרוסים צדקו לו לתת למגילה להיכנס, החללית התפוצץ, האכיל שלהם התפוצץ. לא רוצים לתת למגילה להיכנס, אז אני לא... ככה, תלוכו, מנהל את העולם. אפילו היה אחד מהחוקרים שם שבא מרוסיה, לא ידע הרבה יהדות, אבל עם לב יהודי, הוא בא למחרת שהתפוצץ הטיל, אומר לי, הרב, אתה עשית מי שברך לחללית? לא, לא, אני באתי להגיד מי שברך לחוקרים עצמם, לא לכם. הוא אומר, איך אתה רוצה שזה יצליח אם אתה לא תעשה מי שברך? זה היגיון ידידי. תראה. נשוב לעניין שלנו. אז יש השלכה לעניין הזה, לתרם הזה, זה לא סוף. בוא עכשיו אנחנו נראה למה התרם העיקרי ביותר הוא זה של לבן. שאין אומרים הלל על נר שנעשה בחוץ לארץ. תסובבו את הדף בבקשה. בשורה 43. פסיקתא רבתי. פסיקתא רבתי, למי שלא יודע, מדובר באחד המדרשים העתיקים ביותר, במדרש שכל כולו נוסח בעצם. הוא בנוי דווקא על הימים, לא על הפרשיות כמו המדרש הרגיל, אלא הוא בנוי על הימים המיוחדים, או שבתות מיוחדות, שבת זכור, שבת פרלה, ושבת הגדול, ואני לא יודע אותו. כן? ואז כמובן על חנוכה ופורים יש שם. ומה כותב המדרש? אנחנו פה מנסחי המדרש שהם לכל היותר בסוף המאה השנייה למדרש. זאת אומרת, זה עניין מלפני, הרבה לפני התלמוד, הרבה לפני. ולמה מדליק נרות בחנוכה?
אלא בשעה שניצחו בניו של חשמונאים הכהן הגדול למלכות יוון, שנאמר והוררת בניך ציון על בניך יוון, נכנסו לבית המקדש, מצאו שם שמונה שיפודים של ברזל, וקברו אותם והדליקו בתוכם נרות. ולמה קוראים את ההלל? מפני שכתוב אל השם ויער לנו. ולמה הם קוראים בפורים? כתיב להשמיד, להרוג ולבד. הלא היינו בסכנת חיים. ואין קוראים אליו מפלתה של מלכות. לא אומרים הלל אלא כאשר מלכות ששולטת בנו נופלת. בחנוכה, מלכות יוון נפלה, החשמונאים שלטו, אז אומרים הלל. בפורים, הכתיר עבדי אחשוורוש ענן. תסתכלו, ומלכות אחשוורוש הייתה קיימת, לכן אין קוראים, אבל במלכות של יוון, שקילה אותה הקדוש ברוך הוא, התחילו נותנים המנון ושירה. המנון זה שירה. ואומרים, לשעבר היינו עבדי פרעה, עבדי ליוון, ועכשיו עבדים של הקדוש ברוך הוא אנחנו, הללו עבדי השם. אתם רואים פה חכמים של ארץ ישראל אומרים את זה. אתה בגלות שמה, אתה עבד של הגויים. ספר סיפור. בסדר? בואו אנחנו נסביר את זה, כי צריך להסביר את זה לדור. קודם כל, דבר ראשון, לפני, אני סיפרתי את הסיפור לפניכם, וזה חשוב שתשמע כולם. בשנות ה-80 מדינת ישראל מתחילה לבנות מטוס ישראלי על אוויר. דרך אגב, אחד האחראי על הבנייה הזה זה תלמיד שלי. היה אחראי על זה. יום אחד נעצרו, הפיתוח, נעצר הפיתוח, מדוע? הרגישו חסר 400 מיליון. כן? ראש הממשלה שמיר, יצחק שמיר, שר הביטחון שאחראי על זה, יצחק רבין. אומר, אין כסף. אז אם אין כסף, נלך לקנות את ה-F-16. זה יהיה יותר זור, המטוס טיפה פחות טוב, אבל זה גם די מספיק טוב בשבילנו, ונעצור את הלווי, כי אין לנו כסף להמשיך. הדבר הזה גרם אסון לאומי, 3,000 מהנדסים שעבדו בשביל הלווי, לא מצאו את עצמם בלי פרנסה, רובם עזבו את הארץ, את משפחותיהם. קטסטרופה, גם חברתית וגם מדרית, קטסטרופה. אבל זה לא נגמר בזה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שעושים דברים כאלה. ואז מה עשה הקדוש ברוך הוא? באותה שנה, כמה חודשים לאחר ההחלטה הזאת, פרצה אינתיפאדה הראשונה. ואתם יודעים כמה היא עלתה לנו? מיליארד! 400 מיליון לא מצאנו, אבל מיליארד מצאנו. איפה זה כתוב זה? פרשת כי תרוא, ועבדת את אויביך. שלא רוצים לעבוד את השם, עובדים את האויב. הייתה תוכנית פה של מטוס שאמורה הייתה להעניק עצמאות ביטחונית למדינת ישראל, ואתם מפרקים את זה. חכו שנייה, מה זה קשור לסיפור שלנו? ועבדי החשברות, אז תקשיבו טוב. מי לחם בארצות הברית כדי שנפסיק את הלוי? זה היה מספר 3 בפנטגון. יהודי דתי, בוגר ישיבה אוניברסיטי. והוא היה נציג של ג'נרל אלקטריק וג'נרל מוטורס, שהם המייצרים את המטוסים שם, וזה הורס להם את השוק. אז הוא לחם כדי להפיל. אתם יודעים איך בתלמוד אומרים שגויים מנצחים את עם ישראל? אתם יודעים איך אומרים את זה? עם ישראל ניצח את עצמו. למה? כשיש תבוסה ליהודים, יש יהודים מעוות מאחורי זה. האיש הזה היה בא לביקור. בארץ סך הכל הוא אדם דתי, או לפחות עם כיפה, אני לא יודע אם זה אותו דבר. קרלבך, העורך הראשי של מעריב, פוגש אותו בבית קפה בשדרות אבן גבירול בתל אביב, אומר לו, תגיד לי, איך אתה עושה לנו? אתה יהודי, אתה עושה לנו דבר כזה? אומר לו, שכחת שאני אמריקאי! סיפור
סיפרתי לפני כן שזה מזכיר את דרייפוס, פרשת דרייפוס, שהקפיטן הזה, דרייפוס, נשפט במשפט המפורסם בצרפת. השופט האנטישמי אומר לו, מר דרייפוס, אתה יהודי. הטיפש הזה קם, אומר, לא נכון, אני צרפתי. אתם יודעים מה הנכד שלו? איפה הוא היה הנכד שלו? הוא היה גם בבית הקרן. ומה הוא היה עושה שמה? היה קומר. כן? קומר. אתם מבינים מה זה? אחד הוא אומר, הוא צרפתי שם. אחר כך מה יוצא מזה? אתם יודעים מה זה הרב דרך אחשוורוש? הוא היה רבת של צפה, קפיטל. בסדר? אתם מבינים למה לא אומרים? עכשיו אני אגיד יותר קשה מזה. אבל אתם רואים שפה מה שאמרתי כאן, המידה שמפורש, הסיבה העיקרית שאנחנו עבדי המקום. בסדר? עכשיו, האם יהודי שנמצא בארץ זרה? אני לא חסיד של שרון, בפרט אחרי שהוא פינה את גוש קטיף, אבל הוא היה בביקור בצרפת, ושם הוא אמר משהו שאני מסכים שמבחינה דיפלומטית זה בעייתי לראש ממשלה של מדינה אחרת להגיד, הוא אומר ליהודים בצרפת, המקומכם בסיסה. מבחינה יהודית זה נכון. מבחינה ראש ממשלה, אתה במדינה אחרת, אתה אומר לאנשים לעזור. לא משנה, זה מה שהוא אמר. בסדר? נכון היה או לא היה נכון. רבותיי, לצערנו הרב, רב אחד כל כך פחד מצרפת, הלך לקבוע פגישה עם נשיא צרפת למחרת, להגיד זה לא על דעתנו. זה לא על דעתנו. זה דעתו, לא דעתנו. אתם מבינים מה זה עבדי אחשוורוש? זה עבדי אחשוורוש. יש אנשים באים מצרפת פה, הם יודעים שיש המון יהודים עם מזוזה, שמים את המזוזה בפנים. מפחדים לשים בחוץ. אתה מפחד. מהזהות שלך. עכשיו, אבל נסיים במשהו הרבה יותר רציני. תסובבו בחזרה לדף ראשון את מה שנאמר. אנחנו קראנו קטע מסידור רמב"ם גאון, אבל לא קראנו את ההמשך. כן? מה הוא אמר למה לא אומרים הלל? בגלל שלא אומרים הלל על נשב בחוץ לארץ, נכון? אבל מה הוא ממשיך בשורה 105? לפיכך נופל אדם על פניו בפורים. במרכז הגדול של סורה אמרו תחנון בפורים. ביום טוב אומרים תחנון. יום חג, ועם תחנון. איך אמרו תחנון? הם גם חגיגו פורים. איך אמרו תחנון? כאן אנחנו מגיעים, רבותיי. למה לא, למה זה? לא אומרים הלל על נשב בחוץ לארץ, כי הוא תמיד פגום. איך ניצלנו? ניצלנו ממוות על ידי אסתר, שהייתה צריכה להקריב את עצמה כל החיים, לסבול את הגוי הזה של אחשוורוש כדי שנחיה. כל החיים. אתם מבינים למה אמרו תחנו? והם גם מסבירים בהמשך. תסתכלו. הוא אומר כך מנהג במטיבתא, הכוונה בישיבה, שיורדים תנאים לפני הגאון, הכוונה גדולה, החכמים ואבות בתי הדין, אלופים בכל הישיבה, ומבקשים רחמים הרבה ונופלים על פניהם, שאין דומה פורים לכל המועדים מול חנוכה, שבכולם אנו גומרים את ההלל, ואומרים זה היום עשה השם, ואילו בפורים אין אומרים, ואף על פי שמשום שאין אומרים על נס שבחוץ לארץ, סוף סוף אנחנו אומרים יום נסו, ונגלו ישראל בו מלהשמיד, להרוג ולבד, וצריכים אנו לבקש רחמים שיבדנו ויגאלנו באחרונה כבראשונה. אתם רואים מה הם היו מוסיפים התפילה שאתם יכולים לגאל אותם? אתם יודעים מה זה חכמים גדולים? אני שם, אני לא יכול להיות יהודי שלם, אני יכול להיות יהודי שלם רק פה. עכשיו תבינו עכשיו מה זה יום העצמאות. השתחררנו מעול כל הגויים, לא רק מדינה אחת, כולם, צרפת, אנגליה, כל הפסולים למיניהם.
אז אתה לא רוצה להגיד הלל? יש אנשים לא רוצים להגיד הלל. יכול להיות שהם מרגישים עבדים, אני לא יודע. אבל בן אדם בריא, אתה אומר הלל. הקדוש ברוך הוא שחרר אותך מעול של כל הרמים כולם. לא היה נס בתולדות האנושות כמו הקמת המדינה הזאת. שרם נפזר, נדקה, נשחט, נטבח. מפוזר בכל העולם, בכל מקום, מצליח להגיע הביתה וכולם כאילו אתמול נפגש. יהודי יורד מהמטוס בלול, נותנים לו פה מלגה ודירה, ואני לא יודע, עוזרים לדירה לפחות משהו. אין עם כזה, אין מציאות כזו. עכשיו, אתם מבינים למה לא אומרים הלל בפורים? כי זה היה נס עצום שהציל את החיים. אבל עדיין לא את הזהות. החיים ניצל, פיזית ניצל, רוחנית לא ניצל. זה רק כאשר מגיעים פה, מתחילים להינצל לך, רק פה. זה לא משן בעיות פה בימון, יש יותר מדי. אבל בכל זאת הסיכוי היחיד לבנות מחדש את הזהות היהודית זה פה. לכן הרב קוק אומר, מדינת ישראל זה לא כל מדינה. זה כיסא כבוד לשם. ראונה את המדינה הזאת שמשפיעה על כל העולם כולו. נחשבת לאחת המעצמות, גם כלכליות ועוד יותר ביטחוניות. אבל אני רוצה גם להציף לכם משהו. בפיתוח של איזה טיל מאוד רגיש שאני לא יכול, ואתם מתארים לעצמכם לפרט מהו, כן? שנבנה על ידי התעשייה הביטחונית שלנו. הניסוי התבצע באלסקה. ראש המשלחת הישראלית, בן אדם שכבר גמר ש"ס, קם כל בוקר לוותיקים. יש לו, בלי עין הרע, לא מעט ילדים, כל הבנים גמרו ש"ס. כולם קמים לוותיקים. הוא מגיע לשמה, יש צריף שמה, איפה שישבו כל האנשים השותפים בניסוי, גם ישראלים וגם אמריקאים. אומרים לו להיכנס, הוא אומר, לא, לא נכנס. למה? קודם כל מזוזה. הוא הביא איתו מזוזה להתקין על הצריף. אחרי שנכנסו שמה, אומרים, בואו, אנחנו נתחיל עכשיו את הניסוי, לא. ניסוי, לפני ניסוי, קודם כל סיום מסכת. עשה סיום מסכת. אחרי שסיימו מסכת, הוא טלפן לשכונה שהוא גר פה, אי שם, לא יכול להגיד. ושם על יד הבית שלו, לא הרחק, יש תלמוד תורה. תלפני תלמוד תורה, תגידו לילדים להתפלל. ורק אחר כך ניגש לניסוי. כמובן הניסוי יצליח, וכדי להוקיר תודה, הוא בא לתלמוד תורה לעשות להם שירות לתורה ותורה לתלמידים. רק פה בארץ אפשר לעשות. רק פה בארץ. אני הייתי, לפני עליית ירצה, עבדתי קצת, הלכתי להשתלמות במרכז הגרעיני של צרפת. פחדתי שמלו אמצא עבודה אולי, שאני יודע מחשבים, זה היה התחלת המחשבים. הייתי במשרד שמיים מהנדס יהודי, אבל יהודי מתבולל. היה שעת האוכל אחת, אחר לתאורן. גם אני הייתי אוכל, אבל הייתי אוכל בחדר, כי אני לא אוכל במצד הטרפה שלהם. אז הייתי בא עם כריך אחד של הבית ואוכל אותו שם, נוטל ידיים באחד. אחרי יומיים שלושה ראיתי שאיש נהג מנהג שלא היה לפניכם, יוצא בחמישה לאחת וחוזר רק ב-1:25. יום ראשון חשבתי מקרה, שני אותו דבר, שלישי אותו דבר, כל יום ככה, לא הבנתי. עד שהבנתי, הוא ידע שאני אוכל מ-1:20. באחד נוטל ידיים, ב-1:20 גומר ברכת המזון. הוא לא רצה להישאר במשרד כדי שלא יזהו אותו כיהודי. זה יהודי של הגלות. הוא פחד מהזהות היהודית שלו. זה העבד החשברה שלו. מה קורה? בסדר? זה אותו דבר. גם טראמפ הוא אמר שאמרתי לי, הוא אמר בשבוע שעבר שהוא אוהב את פרשת השבוע, אומר, השבוע זה פרשת יתרו, הוא אמר שבוע שעבר. פרשת יתרו, אני אוהב את זה, למה?
כי בפרשה הזאת רואים את החותם גוי שאומר לחתן היהודי מה לעשות. אתם רואים שגם הוא אומר אחשוורוש. אתם מבינים מה זה פורים ככה? באמת זה יום של נס, שירה שלמה עד היום, בגלל שאפשר רק במרכז הקודש, בכיסא הקודש יש מקום לזה. בסדר? Thank you.